איך לעשות ב4 דקות אנימצית גלילה היסטרית באתר שלכם באמצעות AI, כזאת שתגרום ללקוחות להתפעם, להתרשם ולנפנף ושטרות מולכם. ובכן, הטכניקה הזאת נקראת אנימצית גלילה, סקרול אנימיישן, סקרול וידאו אנימיישן, כאלו. פעם הייתם צריכים לזכור 3 מתכנתים הודים ואחד מזימבבואה בשביל להנדס את זה. היום אתם פשוט מבקשים מה-AI. בואו נעבור ליסודות. 1. אתם צריכים סרטון, ועדיף שיהיה קצרצר, רדיוס של 5 שניות. אחרת זה מריץ יותר מדי פרמים וקצת מדי זמן, וזה עושה כאב בעיניים. 2. ללכת למחולל האתרים שאתם משתמשים איתו, Lovable, Base44, Cloud Code וכדומה. 3. לבקש מהם ליצור אנימציית גלילה עם הסרטון המצורף. מה זה בעצם אנימציית גלילה? זה בעצם פירוק של הוידאו לתמונות בודדות, ואז הקוד אומר, כשהמשתמש גולל, על המרקע מתחלפות התמונות לפי הסדר, מה שמייצר בעצם את תחושת האנימציה תוך כדי גלילה. אז בקיצור, סרטון, מחולל אתרים, פרומפט. זה הכל. עכשיו, במקרה של הדוגמה הזאת, יצרתי אתר פיקטיבי לסושייה יוקרתית. לקחתי את התמונה הזאת מאמזון, ובננו בננה יצרתי 2 תמונות נוספות. את זאת, שהסושי על הצלחת, ואת זאת, שהסושי מפורק לגורמים. מן הסתם אפשר לעשות זה יותר טוב, אבל בשביל הדוגמה זה מספק אותי. לאחר מכן הלכתי לקלינג, שמתי לו פריים ראשון, פריים אחרון, ויצרתי הנפשה ביניהם. קודם בין התמונה הזאת לזאת, ואחר כך בין זאת לזאת. בפועל בסוף השתמשתי רק באחד מהם, כי זה היה ארוך מדי ולא נעים לעין. לפני כן איחדתי בין שני הסרטונים, כך שיהיה לי סרטון אחד ארוך בין 10 שניות. הלאה, הלכתי לג'מיני, אמרתי לו שאני צריך אתר לסושייה יוקרתית, ונתתי לו כמה הנחיות. בין היתר, שבחלק של ההירו תהיה אנימציית גלילה עם סרטון שאצרף. הירו, למי שלא יודע, זה החלק העליון, זה שבעצם על ההתחלה אמור להנחית עלינו את המעלומה, שתגרום לנו לרצות לקנות את המוצר או השירות. בסופו של ההסבר ביקשתי שיכתוב לי פרומפט ל-Base44. עשה זאת. מכאן אני הולך ל-Base44, מעתיק את הפרומפט שג'מיני יצר לי, ששם יש גם את הבקשה ליצור אנימציית גלילה. הוספתי את הסרטון, בהתחלה את הארוך יותר, ואז עשיתי את הפעולה המתישה והסיזיפית של ללחוץ על כפתור הג'ינרות. לא היה פשוט. ידה כמה דקות והופה, יש לנו אתר עם אנימציית הגלילה. ואכן, בהתחלה האנימציה הזאת באמת הייתה קצת מעיקה, אז חזרתי אליו רק עם החלק השני של הסרטון. זה שלוקח את הרכיבים מפורקים ובונה מהם סושי. ביקשתי ממנו להחליף את החדש בקודם, 2 דקות והופה, יש לנו אתר עם אנימציית גלילה מרהיבה. גיזי! יאללה, לכו לבנות אתר שיגרום לאנשים להמטיר עליכם מטבעות. שאלות לגבי AI ושיווק דיגיטלי, כתבו לי בתגובות, ועקבו אחרי הבני